זהו, אפשר. טוב, בוקר טוב. אז היום אני ארצה על שינויים שחלו בתקופה של 150 בערך, השנים האחרונות, בעולם החי של ארץ ישראל. אז בתקופה הזאת, שהתחילה לקראת סוף המאה ה-19, ונמשכת עד היום הזה, חלו בארץ שינויים עצומים. אפשר את השקופית הבאה? כן. אז רגע, איך אני עושה איזה... שנייה. תמונות של המשתתפים. או. חלו בארץ שינויים עצומים. אז קודם כל השאלה היא, מהי הארץ? כי הלו גבולות, מדינת ישראל זה משהו גמיש ביותר, אז צריך לדעת למה מתייחסים. אז אני מתייחס בהרצאה הזאת לגבולות שטח מדינת ישראל, כפי שנקבעו בהסכמי שביתת הנשק בשנת 49, זה בערך 20,500 קילומטר מרובע, זאת אומרת הארץ בלי 1,000 הקילומטר המרובע שישראל סיפחה ברמת הגולן, בלי רצועת עזה ובלי השטחים המוחזקים בגדה המערבית. אבל זה לגבי השטח. עכשיו, גם הבעיה של מספר התושבים, גם היא בעיה לא פשוטה, מכיוון שפרסומים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה של מדינת ישראל מתייחשים ליהודים שהתיישבו בשטחים המוחזקים בגדה המערבית ובגולן, כאילו הם תושבי מדינת ישראל, למרות שהם לא תושבי מדינת ישראל, אפילו לא לפי מדינת ישראל, חוץ מאלה שבגולן. אז מספר התושבים שכאן ישנו בטבלה הזאת, הוא מספר התושבים לפי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, כלומר תושבי מדינת ישראל פרופר, פלוס המתנחלים בגדה המערבית. אז יש לנו אם ככה שטח של 20,500 קילומטר מרובע, ומספר התושבים שבו. עכשיו, אפשר לשאול אותי, איך אתה יודע, או איך יודעים, מה היה מספר התושבים, או גודל השטח המעובד, בשנת 1900. אז זה קובץ של נתונים שנאסף על ידי חוקרים שונים, כל אחד בשטח אחר. הבעיה החשובה ביותר היא כמה תושבים היו, מאחר והממלכה האוטומנית, במאה ה-19, לא עשתה מפקד אוכלוסין, אז המספר שכתוב כאן, 650,000, כלומר 0.65 מיליון איש, בשטח שציינתי אותו, זה לא מספר של מפקד תושבים איזשהו, אלא זאתי, זה תוצאה של חישובים שעשו כל מיני אנשים, אבל עשה גם גיאוגרף אחד בשם קליין, אוניברסיטת בר אילן, שהוא הסתמך על נתונים של הממלכה האוטומנית, כמה בתי אב היו. כמה בתי אב הם ידעו שכמה יש, כי הם היו צריכים, היו מגייסים מדי פעם אנשים, אחד או שניים מכל בית אב, כדי לעשות עבודות ציבוריות, בלי תשלום או עם תשלום מזערי, ומתוך זה שעושים חשבון כמה בממוצע היה גודל משפחה, אפשר לחשב כמה תושבים היו בארץ. אז בשנת 1900 מעריכים שהיו בערך 650,000 תושבים בשטח הזה, והיום יש 9 מיליון, זאת אומרת, זה הגידול פי 13.5. גודל השטח המעובד גדל בקצת פחות מפי 2. התחילו לאבד שטחים שלא איבדו אותם קודם, למשל שטחים גדולים בעמק ישראל, שלא היו מעובדים כי הם היו ביצות, ובעמק החולה, שהיה עד שיבשו אותו וכן הלאה. אז גודל השטח מעובד, המעובד עלה כמעט פי 2, אבל גודל השטח המושקה עלה מאוד מאוד בגלל שאחרי שקמה מדינת ישראל, מדינת ישראל התחילה להתלבש על כל משאבי המים שבארץ ולנצל אותם בצורה מאוד אינטנסיבית. גם מעיינות, גם נחלים, גם קידוחים בכל מיני מקומות, גם הטיית נחלים וכן הלאה. וגודל השטח המושקה, כלומר החקלאות המושקה, החקלאות של חין, עלה מ-15 קילומטר מרובע לבערך 2,500 קילומטר מרובע, כלומר, יותר ממחסית השטחים המעובדים בחקלאות במדינת ישראל, אני מתכוון לזה גם עם התאים, עלה מאוד, למעשה כמעט פי 300. עכשיו זה קצת ירד, כי יש מחסור במים, אבל שוב כנראה מתאזן בגלל ההתפלה, אבל עלה במשך ה-120 שנה אלה בערך כמעט פי 300. גודל היער הנטוע
הוא לא היה בעצם, ב-1900 לא היה יער נטוע, שאנשים נטעו עצי סרק סתם, האוטומנים לא עשו את זה, להפך רק קרתו יער ככל שהיה יער, אבל עם הקמת מחלקת הייעור המנדטורית, שאחר כך את מקומה ירשה קרן הקיימת בתחום הזה של נטיית יער, התחילו לטעת עצים בכל מיני מקומות, היום גודל השטח המיוער בארץ הוא בערך 1,000-1,100 קילומטר מרובע, קרן הקיימת נטעה בעיקר א' לצורך עבודות יזומות של העלייה של שנות ה-50 שלא הייתה להם עבודה, אבל ניצלו את זה לנטיעות, במידה רבה כדי להשתלט על שטחים ולהגיד, זה שלנו, זה של מדינת ישראל, כאן לא התיישבו מחדש ערבים, וגודל השטח הנטוע הלך וגדל. והעצים שנטעו היו לאו דווקא עצים שמתאימים לנוף ולאקלים של ארץ ישראל, נטעו את העצים שגדלו הכי מהר, מיני אורנים שהביאו מחוץ לארץ, אקליפטוסים וכל מיני עצים אחרים, ונטעו אותם במקומות שככל שאנחנו יודעים בהיסטוריה של 2000 השנים האחרונות לא היה בהם יער, כמו למשל בחבל יתיר, או בכל מיני מקומות בנגב הצפוני סידרו חורשות קטנות שמשקים אותם, וזה לא בהכרח דבר שהוא מבחינת הטבע טוב, מכיוון שאם עושים למשל בנגב הצפוני נוטעים בכל מיני בדיות חורשות קטנות, זה משמש לציפורים טורפות, מקומות תצפית, שמהם הם יכולים להסתכל על שטח גדול יחסית, לאתר טרף, כמו למשל זוחלים, לטעות, נחשים וכאלה, ולטרוף אותם. אז זה משפיע לרעה על עולם החי בנגב הצפוני, על זה אנחנו נדבר אולי יותר מאוחר. היער הטבעי שהיה בארץ היה מאוד מדוכא. היו בערך 100 קילומטר מרובע של יער, חלק מזה אלה הם חורשות קדושות. חורשות קדושות זה דבר שהוא נפוץ בהרבה מקומות סביב הים התיכון. גם במזרח הים התיכון, בטורקיה, סוריה, לבנון, ישראל, גם בצפון אפריקה וגם בארצות אירופה, בדרום אירופה. והשטח הזה נעמד בערך ב-100 קילומטר מרובע, אבל הודות להגנה שהוקנתה ליער על ידי מחלקת הייעור ורשות שמורות הטבע במשך הזמן, אז יש לנו עכשיו בערך 350 קילומטר מרובע של יער, יער, אני מתכוון, מייצי יער נייטיב, טבעיים שחיים בארץ ישראל, וזה על יער בערך של פי 3.5, ממה שהיה בהתחלת המאה ה-20. רמת החיים זה פרמטר שקשה מאוד לקמת אותו, אבל כלכלנים טוענים שרמת החיים של תושבי הארץ בממוצע, של מדינת ישראל היא לפחות פי 10, אם לא פי 15 יותר גבוהה מאשר הייתה בזמנים עברו. זה אם בוחנים את זה למשל כמה קילו בשר או כמה ביצים בשנה בממוצע אוכל תושב במדינת ישראל, זה פרמטר שמעיד על תזונה יותר טובה, או כמה שטח דירה או כמה מטרים מרובעים יש פר אדם במשפחה ממוצעת וכן הלאה, וזה נותן אפשרות להעריך מהי רמת החיים, אבל זה כמובן תלוי מהם הקריטריונים שהחוקר בוחר. אבל אחד הפרמטרים הכי חשובים זה שמחלקים את השטח במספר התושבים, ואנחנו רואים שצפיפות האוכלוסייה בארץ עלתה פי 13 ויותר, בגלל שכפי שראינו ודיברתי על זה בהרצאות הקודמות, אם שמעתם אותם, אז בארץ מספר התושבים הלך ועלה, והוא עוד ילך ויעלה עוד יותר, ובעוד 20 שנה הוא יגיע לפחות ל-15 מיליון. שקופית הבאה. וזה לא רק שגודל האוכלוסייה עלה, כאן אנחנו רואים את העלייה בצפיפות, בגרף הזה שישנו בצד ימין, אתם רואים את הקו האדום הזה שמציין את העלייה בצפיפות, בין 1940 ל-2010, ובצד שמאל מפה שבה כל השטחים הקהים ביותר הם הצפיפויות הגדולות ביותר, את רואים בצפון חיפה והכרמל, תל אביב והסביבה שלה, גוש דן, וסביבות ירושלים הצפיפות היא כמובן הכי גבוהה, וכפי שאפשר לראות, הצפיפות לאורך אזור החוף היא הכי גבוהה. השקופית הבאה, ואיך אנחנו בהשוואה למקומות אחרים?
אז הנה, יש לכם כאן גרף שייצר האום, נתונים של האום, שעל הציר של ה-X עם הציר התחתון, האופקי, אתם רואים מהו ה-GDP. זה ההכנסה הלאומית, הכנסה לנפש של כל אדם, מתואם לאינפלציה, אבל על סקאלה שלו, לא סקאלה ישרה, וכן אתם רואים מדינות שונות, מציינות את זה, ואתם רואים את שיעור הרבייה, זה הציר האנכי, כמה ילדים יש לאישה, פרטיליטי רייט, אתם רואים מ-0 עד 8. הקו המרוסק האדום זה שיעור התחלופה, replacement rate, שיעור הרבייה שהוא נדרש כדי לשמור על אוכלוסייה בגודל יציב. זה 2.1 ילד לאישה בגיל הרבייה. אז אתם רואים שישנם ארצות מתחת לקו הזה, למשל דרום קוריאה, שהיא מתחת לקו הזה, וישנם הרבה ארצות באירופה המערבית שמתחת לקו הזה, כל העיגולים הכחולים שאתם רואים למטה. ארצות הברית נמצאת בדיוק ב-replacement rate, זה נתונים מ-2007. ואתם רואים שמה שקורה זה שככל שההכנסה הלאומית לנפש היא קטנה יותר, יש יותר ילדים במשפחה. תיקחו את מה שקורה בצד שמאל של הגרף, אתם רואים איפה שגאנה, גם יותר גבוה מגאנה, אתם רואים, יש מדינות, כמו למשל ניגריה וארצות אחרות במערב אפריקה, שיש 6-7 ילדים במשפחה, שזה המון, ובגלל זה אפריקה תכפיל את אוכלוסייתה תוך 20 שנה, ויהיו שם הרבה יותר ממיליארד תושבים, ואתם רואים שאחר כך זה מתאזן סביב ה-replacement rate בכל מיני ארצות, ומדינת ישראל שמסומנת כאן בצד ימין, אתם רואים שהיא הרבה מעבר ל-replacement rate, למרות שההכנסה הלאומית לנפש היא די גבוהה. מבחינה זאת, מדינת ישראל יוצאת דופן בין מדינות ה-OECD, בין המדינות המפותחות בעולם, ואני דיברתי על זה באחת הארצות הקודמות, ואני המלצתי שמדינת ישראל תאמץ מדיניות של לא לתמוך ברביית יתר, ברבייה מעבר ל-replacement rate, מכיוון שזה גורם לאובדן שטחים פתוחים, זה גורם לאובדן עולם החי, ואני חושב גם בסופו של דבר פוגע באיכות החיים של תושבים שאוהבים טבע ורוצים לבלות בטבע וכן הלאה. שקופית הבאה, וכאן אתם רואים שהצפיפות האוכלוסייה מתבטאת גם במספר היישובים, אתם רואים מ-1950, מאז סוף מלחמת השחרור ועד ימינו, מספר היישובים בארץ הולך וגדל, וזה למרות שכמה ממשלות ישראל הקודמות הגיעו למסקנה בעקבות המלצות של מומחים, שאין צורך בארץ ביישובים נוספים, וצריך לאבות את האוכלוסייה ביישובים קיימים, כי החזקת יישובים גורמת להוצאות עצומות לא רק בבנייתם, אלא גם בתחזוקתם, ולכן צריך להפסיק עם זה, ורק כאשר יש רבייה, צריך לצופף יותר את היישובים הקיימים, אבל כמעט כל ממשלה הפרה את ההחלטות האלה, כולל את ההחלטות של עצמה, וגם, והיום מקימים עוד ועוד יישובים, אני מדבר בתחומי הקו הירוק, לא היישובים ובלתי חוקיים שמדינת ישראל מקימה בגדה המערבית, אלא בתוך תחומי מדינת ישראל. הנה, למשל עכשיו ישנה דרישה מצד החרדים להקים עוד 5 יישובים חדשים, כדי שאפשר יהיה להושיב בהם את החרדים, שזאת קבוצת אוכלוסייה שמתרבה מאוד, אבל יש חילוקי דעות ביניהם, בין המדינה, אם כדאי שזה יהיה יישובים רק חרדים, כי למשל בית שמש, כאשר אמרו נגדיל את גודל אוכלוסייה וכן הלאה, אז אמרו, רגע, ממה יחיו אנשים? הלוא החרדים לא משלמים מיסים. צריך ככה שהיישובים האלה יהיו גם עם כמות מסוימת של חילונים שיעבדו, כדי שהיישוב יוכל להתקיים מהמיסים, או לפחות באופן חלקי, מהמיסים שתושביו משלמים. כי היום, למשל, יישובים כמו ביתר עילית או מודיעין עילית, מתקיימים בעיקר מהקצוות של משרד האוצר, ולא מהמיסים של התושבים שלהם. אז על כל פנים, מספר התושבים הולך ועולה, ואתם רואים בצד שמאל מפה של צפיפות של צפיפות היישובים, שהיא מבטאה בעצם את המרחק בין יישובים, ככל שזה יותר אדום, אז המרחק יותר גדול, אתם רואים שבנגב המרחקים בין היישובים הם די גדולים, אבל ככל שאנחנו הולכים למישור החוף, סביבות ירושלים,
הגליל המערבי, אז אי אפשר לנסוע או ללכת יותר מאשר קילומטר או שניים, בלי לעלות על איזה יישוב אחר, ובממוצע באזור הים תיכוני של ישראל, ממה שכתוב כאן עזה וצפונה, אין אף יישוב אחד שהוא יותר רחוק מחמישה קילומטר מיישוב אחר. כשאני אומר יישוב, אני כוונתי גם למחנות צבא. ועל זה דיברתי באחד השיעורים הקודמים. שקופית הבאה, ואנחנו רואים, התושבים שלנו גם רוצים לנסוע, רוצים לטייל, רוצים להגיע לעבודה וקונים מכוניות, מכיוון שמדינת ישראל לא מפתחת מספיק את התחבורה הציבורית, אז אנשים נאלצים להסתייע במכוניות פרטיות, ואתם רואים שאורך הכבישים במדינה עלה בשנת 1960, היה בערך 3,000 קילומטר, בשנת 2005 זה כבר הגיע ל... משהו כמו 6,000 קילומטר, גדל פי שניים, היום זה כבר הרבה יותר מזה, זה יותר מ-11,000, שקופית הבאה, ועל הכבישים האלה נוסעות מכוניות, וצפיפות המכוניות לקילומטר כביש במדינת ישראל היא הגבוהה ביותר בכל ארצות ה-OECD, בין כל ארצות המפותחות, 40 ארצות הכי מפותחות, וזה מתבטא בנהיגה פרועה, תאונות דרכים, אני לא צריך לספר לכם, כל אחד נוסע על הכבישים בארץ ויודע מה שקורה כאן, והמספר הולך וגדל משנה לשנה. הלאה, יש בארץ היום למעלה מ3.5 מיליון כלי רכב. אז עד כאן זהו הרקע. הרקע של מה בני אדם עשו בארץ, בנוף הטבעי, ואיך ניצלו את השטחים ואת המים וכן הלאה. עכשיו אנחנו נעבור מה קרה בעקבות זה לעולם החי. אז אני אתחיל, ההרצאה מחולקת לפי נושאים, איך כל גורם משפיע או השפיע על עולם החי של ישראל. אז קודם כל, מאז סוף המאה ה-19 ועד היום הזה, כתריסר, אולי יותר, מינים של חולייתנים גדולים, של יונקים ועופות וזוחלים, נפגעו בארץ ונעלמו ממנה כליל בגלל השפעת האדם. אחד, אני אמנה אותם אחד-אחד בדקות הקרובות. הראשון שבהם זה הברדלס. אתם רואים, זה מין, קוראים לו באנגלית שיטה, אתם בטח מכירים אותו, לפחות מתמונות. זה מין שחי באפריקה, בעיקר באפריקה המזרחית, היה חי בכל המזרח התיכון, והגיע עד להודו. היום הוא כבר לא נמצא בסיני, לא נמצא בארץ, וגם לא במזרח התיכון, חוץ מאשר בכמה שמורות טבע, ובסביבתן באיראן. האיראנים דווקא שומרים עליהם. אז באיראן יש עוד אוכלוסייה של צ'יטה, שהיא מגיעה גם לפקיסטן כנראה ולאפגניסטן, אבל שם אין כל כך סטטיסטיקות טובות, אז קשה מאוד לדעת. האחרון שניצוד בארץ, או בסביבת הארץ, זה הפרט הזה שאתם רואים אותו בצד ימין, זה פוחלץ, שנמצא באוסף של כומר גרמני שנקרא פאטר שמיץ, האב שמיץ, שהוא הקים אוסף זואולוגי קטן בירושלים, במנזר שהוא ניהל בירושלים, בכנסייה שהוא ניהל בירושלים, והפרט הזה הוא עבר אלינו לאוניברסיטת תל אביב למוזיאום לטבע, הוא ניצוד בחוף המזרחי של ים המלח ב-1910. אבל זה לא היה הפרט האחרון שנראה בארץ. הפרט האחרון שנראה בארץ של צ'יטה, נראה בשנות ה-50 המוקדמות. זה בא, התחיל בזה שנהג מסעית נסע לא רחוק מיוטבתה, ופתאום הוא ראה לצד הכביש, רץ במקביל אליו מין חתול גדול, שהוא לא ידע מה זה ולא הבין מה זה, והוא הגביר את המהירות, והחיה הזאת כנראה השתרשעה בזה שהיא מתחרה במכונית, רצה באותה מהירות, והוא חזר ליוטבתה והגיע לאוניברסיטת תל אביב וסיפר למנדלסון שהוא ראה מה שהוא ראה. ומנדלסון תחקר אותו והתברר שזאת הייתה צ'יטה. וכמה חודשים אחר כך קרה מקרה דומה עם מכונית אחרת. שוב נראתה צ'יטה כזאת. זה המקרה האחרון שראו בטבע בארץ צ'יטה. אז מאז הם נעלמו בעינם. השקופית הבאה, זה כבר דוב, אבל אני רוצה להגיד עוד משהו על חתולים אחרים שהיו בארץ, כן? אני מדבר על מה שקרה בארץ מאז סוף המאה ה-19, אני רוצה להזכיר שבארץ היה כאן מין חתול נוסף, וזה אריה, שהאחרונים בהם ניצודו על ידי הצלבנים בגאון הירדן במאה ה-12.
זה אנחנו יודעים מתוך דיווחים של ספרים או מכתבים שכתבו צלבנים שהיו בארץ. והיה עוד מין אחד של חתולי שהיה בארץ, שנשמד ב-20 השנה האחרונות או ב-10 השנים האחרונות, וזה הנמר. בארץ היו שתי אוכלוסיות של נמרים, אחת של נמרים גדולים באופן יחסי, שמשקלה מגיע ל-70 קילו, ועדיין הם קיימים בטורקיה ובאיראן, וזה פנדרה פרדוס סטוביאנה, קוראים לו במדעית, בלטינית, והמין הזה היה נפוץ בגליל ובערי יהודה בסוף המאה ה-19, וניצודו אחד האחרונים, ניצודו בשנות ה-60. התת המין השני של הנמר שהיה בארץ היה בנגב ובמדבר יהודה, הם נשמדו בסוף המאה ה-20, בעשור הראשון של המאה ה-21, עוד הייתה אוכלוסייה קטנה, הייתה אצלנו סטודנטית אחת של פרופסור אלי גפן, שהיא יחד עם אלי נסעו בכל מיני מקומות בנגב ואספו גללים של חיות שונות, וכאלה שנראו להם כגללים של נמרים, הפיקו מהם DNA, חלק גדול מהגללים שלהם, או חלק מהגללים האלה באמת היו של נמרים, התברר, והם העריכו ב-2010, נדמה לי, או 2007, אני לא זוכר את המספר, היו עדיין בנגב בין 10 ל-12 נמרים. אבל הם כלוב עברו מן העולם, אחד-אחד, אנחנו יודעים על כמה מהם, איך הם ניצודו, איך הם נדרסו, חלק מתו בסביבה טובה, וחלק מתו מכל מיני בעיות שבני אדם גרמו, ונעלמו מן הארץ. היום כנראה אין בארץ נמרים בכלל. אז זה לגבי אלה ממשפחת החתולים. וכאן אנחנו רואים טורף אחר שהיה בארץ, מוזכר הרבה בתנ"ך, דוב, וכנראה היה נפוץ למדי, אם אתם זוכרים בספר מלכים, שאלישה ראה דובים וכל מיני דברים כאלה, ודובים היו בארץ עד סוף המאה ה-19. יש לנו הספרים שכתב בכומר האנגלי, הנרי בייקר טריסטרם, שביקר בארץ 4 פעמים, והוא היה חובב טבע דגול, ותיעד יפה מאוד את עולם החי שהוא ראה בארץ בעצמו, והוא מתאר איך הוא הולך מבקר בנחל ארבל, כן, אתם כולכם מכירים את זה, ליד הכנרת. הוא הולך בנחל ארבל, והוא רואה דוב, הולך בתוך הנחל. אבל הוא היה רחוק ממנו, אז הוא לא צד אותו, הוא רצה לצוד אותו, אבל הוא ברח לו. אבל הדובים האחרונים שניצודו בסביבה שלנו, ניצודו על הר החרמון על ידי זואולוג יהודי בשם ישראל אהרוני, שהוא קרא לעצמו הזואולוג העברי הראשון, והוא הקים איזה, גם כן איזה אוסף קטן, ובמלחמת העולם הראשונה, אתם יודעים, הטורקים גייסו חיילים מהאזרחים של הממלכה האוטומנית, והוא עשה שגיאה והיה אזרח אוטומני שהוא בא ארצה, הוא עלה מצ'כיה. אז הוא הפך את עצמו לאזרח אוטומני ורצו לגייס אותו, אבל הוא לא רצה להתגייס לצבא הטורקי. זה לא צבא שידוע עד היום ביחס נעים במיוחד לחיילים שלו. והוא פנה למושל הטורקי של ארץ ישראל וסוריה, והציע לו שהוא יקים אוסף, בשבילו אוסף של בעלי חיים מהאזור, והמושל אמר, כן, למה לא? תסתובב ותתחיל לצוד ותעשה פוחלצים וכן הלאה, ואהרוני באחד המסעים שלו לחרמון, הוא צד שם הדובים, ואלה היו הדובים האחרונים שאנחנו יודעים שצדו אותם, אנחנו יודעים שהיו אחרי שאהרוני כבר עבר מן העולם, היו שם עדיין דובים. יש למשל איזה צילום מפורסם שמסוק של צהל, חיילים שהיו על מסוק של צהל, והיו באיזה פעולה מסתורית בלבנון לפני למעלה מ-15 שנה, צילמו חיה שנראית ממש כמו דוב. אבל הם הולכים וקלים. הדובים האלה, פעם הייתה להם תפוצה בכל מרכז וצפון אסיה, מקמצ'טקה במזרח ועד אנגליה במערב, ודרומה עד ארץ ישראל וספרד. אבל הם הושמדו ברוב המקומות האלה, והיום הכי קרובים אלינו, הדובים הכי קרובים אלינו נמצאים במזרח טורקיה, בהרים, וגם שם הם נרדפים, כי התושבים המקומיים שהם חקלאים, הם לא אוהבים את זה שהדובים באים אליהם, הורסים את הכברות ואוכלים את הדבש,
ועושים נזקים אחרים, אז הם נרדפים שם, ומי יודע כמה זמן עוד יחזיקו מעמד שם. אז זה הדוב הסורי, הלאה. חיה אחרת שהייתה נפוצה במזרח התיכון, לא רק בארץ, זה הראם הערבי או הראם הלבן. יש בעולם שלושה מינים של ראמים, שניים נמצאים באפריקה ואחד נמצא במזרח התיכון. החיה הזאת זה חיה שחיה במדבריות קיצוניים ביותר, למשל המקום האחרון שהם חיו בטבע לפני שהתחילו לטפל בבעיית האלמות שלהם, זה היה אזור בדרום מזרח חצי האי ערב שנקרא רובה אל חלי, כלומר הרובע הריק, אין שם כמעט בני אדם, אין שם כמעט חיות, אבל הם חיים שם, הם חיים, יכולים לעמוד בתנאי חום ויובש קיצוניים, הם אוכלים צמחים שנמצאים באפיקי נחלים, יכולים לחיות גם על חולות, יש להם פרסות מאוד רחבות, והם היו חיים שם. אבל כאשר גילו נפט בחצי האי ערב, בשנות גילו את זה כבר בסוף המאה ה-19, התחלת ה-20, אבל כשהאמריקאים התחילו לנצל את הנפט הזה, אז רמת החיים של האצולה הערבית בערב הסעודית מאוד עלתה, והמלך ועשרות, אם לא מאות, הצאצאים שלו, הנסיכים השונים וכן הלאה, התחילו לבלות את זמנם בצורה מאוד פרודוקטיבית על ידי ציד. הם היו קונים רכבים עם מנעה קדמית, צ'יפים וכאלה, כלי נשק חם, כמו מכונות יריעה, מקלעים, והתחילו לרדוף את כל חיות הבר שישנם בחצי האי ערב, והם במידה רבה של הצלחה, אפשר להגיד, השמידו את עולם החי כמעט לגמרי בחצי האי ערב, ובין השאר השמידו גם את החבר'ה האלה, את הראמים, ובסופו של דבר, בשנות ה-50, היה ידוע רק על איזה תריסר פרטים שנמצאים בחצי האי ערב, והקרן הבינלאומית לשמירת הטבע שלחה משלחת מיוחדת לשם, הם תפסו את הראמים האלה, בעזרת הבדואים המקומיים תפסו אותם חיים, העבירו אותם לארצות הברית, לגן החיות בסן דיאגו ואחר כך לאריזונה, ושם הם הצליחו להתרבות, הצליחו להרבות אותם יפה מאוד, גודל האוכלוסייה בשבי הגיע למעלה מ-1,000 פרטים, התחילו לחלק פרטים לגני חיות, ובסוף מישהו בא עם הרעיון שיחזירו אותם חזרה, לטבע, ונתנו לסולטן של אומן, נתנו כמה עשרות פרטים, והוא מינה שבט בדואי מסוים לשמור על הראמים האלה, והראמים התחילו להתרבות באומן, הם הגיעו למספר של יותר מ-1,000. אבל אז הסולטן הזה מת, אני לא זוכר אם יהרגו אותו, שהוא מת בדרכים אחרות, ואז התחילו נסיכים מערב הסעודית, שמסכנים, לא היה להם כבר מה לצוד, אחרי שנשמידו את כל עולם החי שלהם, הם התחילו לשחד את האנשים שמפקחים על שמירת הטבע באומן, והם התחילו לצוד את הראמים, ומספרם ירד ממשהו כמו 1,000 לפחות מ-200, ואז בסופו של דבר רשות שמורות הטבע באומן אספה את האלה, והעבירו אותם לתחום מסוים, ושם שומרים עליהם פחות או יותר, אני לא יודע מה מצבם היום, אבל לא מי יודע מה. אבל אברהם יופה, שהיה מנהל רשות שמורות הטבע בארץ, היו לו קשרים טובים, והוא הצליח לקבל גם כן כמה פרטים, העביר אותם לחייבריות ותא, ושם הם התרבו, ולפני בערך 30 שנה התחילה רשות שמורות הטבע להחזיר אותם לטבע. אז שחררו אותם עם חלק ממשדרים שסמינים הם על בקולר, על הצוואר, כדי שאפשר יהיה לעקוב אחריהם, והתחילו לעקוב אחריהם, לראות איך הם חיים, אבל הראמים האלה הם לא מתמצאים טוב בגיאוגרפיה, והם עוברים את הגבול מדי פעם או לסיני או לירדן, וכל מי שעובר את הגבול באיזשהו אופן מפתיע, המשדר שלו מפסיק לעבוד והוא נעלם. צדים שם אותם. היום יש בארץ כמה עשרות ראמים שחיים בעיקר בצד בערבה ובנגב הדרומי מדי פעם. הם לא יכולים עכשיו לעבור לסיני בגלל הגדר, אבל לירדן הם יכולים לעבור. ואלה שישנם בארץ הם מחזיקים מעמד, יש כמה עשרות, אולי 100, אני לא יודע בדיוק כמה, לא יודע אם מישהו יודע בדיוק כמה, והם מתקיימים כאן כנראה לא רע. שקופית הבאה. ובעוד שהראם חי בנגב, במדבר,
אז היו לנו גם כמה מינים של איילים שחיו בארץ, בצפון הארץ. איילים חייבים לחיות באזור שיש בו צמחייה פחות או יותר צפופה. אז אני לא מדבר על, למשל על האייל האדום, שזה האייל הנפוץ הגדול שישנו למשל באירופה, ויש מין כנראה זהה לו, אבל האמריקאים לפעמים מגדירים אותו כמין נפרד, של אייל אדום בארצות הברית, וואפיטי, וקוראים להם בארצות הברית, אז אלה הושמדו בארץ כנראה לפני כ-3,000 שנה. השלד האחרון או העצמות האחרות שנמצאו, נמצאו על יד קיבוץ גשר באיזה אתר ארכיאולוגי שאיזה אדם צד אותם, זה היה מלפני 3,000 שנה. אבל היה בארץ, היו בארץ שני מינים של איילים, ששניהם הושמדו כליל בזמן מלחמת העולם הראשונה. הם היו, אחד זה אייל הכרמל שאתם רואים פה, והשני זה היחמור שעוד מעט אנחנו נראה אותו, שהם חיו בגליל ובכרמל, וצדו אותם. למה דווקא מלחמת העולם הראשונה זה נקודת מפנה? מכיוון שאז נשק אש התחיל להיות נפוץ במזרח התיכון, כלי יריעה, ובקלות אפשר להרוג מרחוק חיות כאלה. ובנוסף לזה, בארץ בסוף המאה ה-19 התחילו להתיישב טמפלרים. זה איזה קאט פרוטסטנטית נוצרית מגרמניה, שהם הקימו כאן כמה וכמה יישובים, אתם בטח מכירים על ידכם את בית לחם הגלילית, וישנה שרונה בתל אביב, שהיום זה הקריה, וישנה מושבה גרמנית בירושלים, וישנם אי אלו יישובים, יש בעמק בית שאן, איפה שהיום שדה אליהו הייתה חווה. הם היו ציידים, בארץ מולדתם, היו חקלאים טובים, היו גם ציידים, והתחילו לצוד. אז הם השמידו גם את אייל הכרמל וגם את היחמור. הבשר, הם היו מוכרים אותו אצל קצב אחד, אלה שגרו בסביבות הכרמל, מכרו את זה אצל לקצב אחד, גרמני, במושבה הגרמנית בחיפה. וזה היה האחרונים שנעלמו. המין הבא, נראה אותו סגלית? המין הבא זה היחמור הפרסי, שזה חיה הרבה יותר גדולה. כאן אתם רואים שתי נקבות, אין להם קרניים, רק לסחרים יש קרניים, והן גדולות בהרבה מאייל הכרמל. אייל הכרמל יכול להגיע ל-60-80 קילו, אלה יכולים להגיע ל-200, והם חיו בתוך החורשים. וגם הם ניצודו, האחרונים שצדו, גם כן היו בכרמל בזמן פחות או יותר מלחמת העולם הראשונה. עכשיו, רשות שמורות הטבע, או בעצם אברהם מיופה, רצה להחזיר ארצה כמה מהחיות שמוזכרות בתנ״ך ונעלמו מן הארץ. זה לא היה רעיון שלו, זה היה רעיון של אנשים אחרים, בין השאר אדם אחד בשם אורי צון, שהיה עובד במשרד החקלאות, אחר כך רשות שמורות הטבע, ואז הקימו שני חייברים, שני גני חיות קטנים, אחד בכרמל, אתם אולי מכירים אותו על יד אוניברסיטת חיפה, ואחד על יד יוטבתה, כן, הצפוני לחיות צפוניות, הדרומי לחיות דרומיות, והתחילו לחפש מקור לאיילי כרמל ולחמורים. עכשיו, לפי התקנות של הארגון הבינלאומי לשמירת הטבע, שראשי התיבות שלו זה IUCN, International Union of Conservation Nature, יש להם תקנות איך להכניס ואת מי להכניס ומאיפה צריכים להיות החיות האלה. אז התקנה לגבי הכנסת חיות שנעלמו אומרת שאתם צריכים לקחת חיה שהיא הכי קרובה מבחינה גנטית, ולכן גם מבחינה גיאוגרפית, לחיית המקור. אז אתם הייתם, אם אתם רוצים להכניס אייל כרמל, אמרו לישראלים, אוקיי, הכי קרוב שיש לכם שעדיין נותרו איילי כרמל, בלבנון ובסוריה השמידו אותם כמנהגם של הערבים בכל מקום, אז חוץ מאשר באומן שהזכרתי, אז תבקשו בטורקיה. אבל הטורקים לא הסכימו לשתף פעולה בעניין הזה, ואז הביאו כמה פרטים שמקורם כנראה מהונגריה, וקנו אותם איזה סוחר, אז זה לא איזשהו שבט נקי ממקום מסוים של אלי כרמל, הביאו אותם לחייבר כרמל, גידלו אותם שם, ואז אמר להם, מי שאמר, תשמעו, אתם יודעים, בגרמניה, איילי הכרמל כל שנה צדים כמה מאות אלפים, כי הם גורמים נזקים עצומים למטעים.
ואם אתם תביאו את האלי הכרמל ותשחררו אותם פה, יהיה לכם צרות גדולות. אם לא חסרות לכם צרות של נזקים שגורמות חיות בר לחקלאות, אז יהיה לכם עוד צרה אחת. אז העסק הזה התעכב, לא שחררו אותם, אבל מדי פעם היו בורחים שהגדר הייתה לא מוחזקת טוב, היו בורחים, ויש כאלה שאומרים אולי אפילו היו עובדים שהיו מבריחים כמה, מדי פעם מתוך המכלאה הזאת החוצה, ואנחנו יודעים שיש מספר לא גדול, משהו בסביבות 10 אולי, של איילי כרמל שמסתובבים בכרמל. איך אנחנו יודעים את זה? כי ביד הנדיב שמים מצלמות שביל, מצלמות שכאשר ישנה תנועה של משהו, מישהו, על השביל הן מצלמות. ואז באים פעם בשבוע או פעם בחודש, מוצילים את הנתונים ומסתכלים מה רואים בתמונות, אז רואים מדי פעם איילי כרמל. אז הם ישנם עדיין, ישנם קצת, אבל לא הרבה, לא התרבו, בניגוד להשערות שהם התרבו ויתחילו לגרום נזקים, הם לא מתרבים כל כך, והאוכלוסייה שלהם קטנה. לעומת זה, היחמור, זה סיפור אחר שהוא מעניין כשלעצמו. יש, יחמורים יש באירופה, ישנם שני מינים של יחמורים. פעם ייחדו אותם למין אחד, היום יודעים שזה שני מינים. אחד נמצא באירופה, הוא מין גדול למדי, שמגדלים אותו בהרבה מארצות אירופה, בגני חיות, וגם הם ישנם בטבע, במקומות מסוימים, למשל בהונגריה. וישנו מין אחר שנקרא, המין האירופי נקרא דמה דמה דמה. המין המזרח תיכוני נקרא דמה דמה מסופוטמיקה. מסופוטמיה זה כמובן האזור שבין הנערות, הפרת והחידקה, בעיראק של היום. אבל הם היו חיים מאיראן ומערב על ארץ ישראל ובטורקיה. והשמידו אותם כמעט בכל האזורים האלה, חוץ מאשר באיראן. אמרתי שבאיראן ישנה שמירת טבע, אולי לא כל כך אפקטיבית, אבל ישנה. אז בתקופה שלפני המהפכה האסלאמיסטית, בישראל היו יחסים מאוד טובים עם איראן, ואברהם יופי, עם קשריו, הצליח לרכוש, או לקבל בעצם, מאיזה נסיך איראני, תמורת זה שהוא נתן לו רישיון לצוד יעלים בארץ, הוא היה חובב צייד ידוע, ונתנו לו רישיון, בניגוד לחוק, אברהם יופי נתן לו דרך אגב רישיון. אסור לעשות את זה, אבל החוק היה לגבי אברהם יופי לא כל כך דבר חשוב. אז הוא בעצמו היה צייד בלתי חוקי עד שנעשה מנהל רשות שמורות הטבע, כאשר היה אלוף פיקוד הרום למשל. אבל כל זה דרך אגב מתועד בספר של אחד מאנשי רשות שמורות הטבע, גיאורא אילני המנוח, שהיה גם נוכח בצייד, באחד מהציידים האלה. אבל אברהם הצליח להשיג יחמורים, והמטוס האחרון הישראלי שיצא מאיראן לישראל בזמן המהפכה, כבר אחרי שהייתה המהפכה, היו בו כמה פרטים, נדמה לי ארבעה יחמורים. עכשיו, זה לא הספיק בשביל להקים גרעין רביעייה, התקשרו עם איזה סוחר חיות בהולנד, שהיה סוחר חיות מאוד מוצלח וגם לרמאי לא קטן, ורשות שמורות הטבע קנתה ממנו עוד שני איילים שהוא טען שהם באמת יחמורים פרסיים. כן או לא, אנחנו לא יודעים כל כך, אבל הקבוצה הזאת של האיילים התרבתה עד כדי כך שכבר היו כמה מאות, ואז הרשות החליטה לשחרר אותם לטבע. ועשו את זה בצורה מושכלת, הקימו גדרות, למשל בנחל כזיב, הקימו גדרה, שם מחזיקים איילים שמיועדים לשחרור, התקינו להם מכשירי רדיו שאפשר יהיה לעקוב אחריהם, הם חיו שם בתוך הגדרה הזאת, שהיא ממש בתוך החורש, התרגלו לחורש, ואז יום אחד שחררו אותם, ועשו את זה כמה פעמים, והיום יש כנראה כ-200 יחמורים שחיים בגליל המערבי, מדי פעם מוצאים גופות שהם ניצודו, צדים אותם, כנראה דרוזים שם בסביבה צדים אותם, היום גם הם ניצודים על ידי זאבים, שמאוד התרבו בצפון הארץ, אבל בכל זאת יש שם אוכלוסייה של בערך 200. אחר כך הם החליטו ברשות שלא צריך לשים את כל הביצים בסל אחד, ולכן כדאי להקים אוכלוסייה נוספת, והתחילו לשחרר מגן החיות התנכי. בגן החיות התנכי יש גם כן גרעין רביעה של יחמורים,
שם מחזיקים אותם בתנאים מצוינים, והם התחילו לשחרר, לא רחוק מהמקום שאני נמצא פה, אני נמצא עכשיו במוצא, לא רחוק מפה, התחילו לשחרר יחמורים. אלא מה? שבאזור הזה, כמו בהרבה מקומות בארץ, יש קבוצות של כלבים שהתפרעו, והכלבים האלה צדים יחמורים. אחרי ש... יחמור אחרי יחמור, שלא ידעו בעצם מה זה כלבים ומה זה טורף, כי אף פעם הם לא חיו בטבע ולא נזרו, התחילו להיעלם, אז הם הפסיקו את השחרור הזה לכמה שנים, היום משחררים אותם שוב, ויש פה בסביבה מספר קטן, אף אחד לא יודע בדיוק כמה, אבל מספר לא גדול של יחמורים. שקופית הבאה. ומי אחר שהיה כאן, בנגב, במדבר יהודה, אלה הם חמורי בר שנקראים ארודים, שהיו בארץ והיו צדים אותם כדי לאכול את בשרם, והם נעלמו בסוף המאה ה-19. יש עוד כאלה במזרח אפריקה, הרשות קיבלה אחדים לחיידר בו התבטא, אבל הם לא כל כך התרבו, אז לא ידעו בעצם כן לשחרר, לא לשחרר, בסוף החליטו לשחרר אותם, לשחרר, סליחה, לא את המין הזה, את הפרעים, החליטו לשחרר, והיום יש בארץ כ-200, אולי יותר, אולי 300 פרעים שמסתובבים בנגב. אני בטוח שחלק מכם שהולכים בשביל ישראל, כמו בני משפחתי ואחרים, ראו אותם מסתובבים, הם מסתובבים בהדרים. הבעיה איתם היא שהם אוכלים כל דבר. כן, כתוב בתנ"ך, ואחרי כל ירוק ידרוש, זה מה שכתוב על הפרעים. אז הם התחילו לגרום נזקים ניכרים ביותר לצומח הטבעי בנגב. ולמה הם מתרבים כל כך טוב? מכיוון שרשות שמורות הטבע מספקת להם מים. החיות האלה הן לא חיות מדבריות של מדבר קיצוני, הן חיות במדבר שיש בו או צמחים שיש בהם אחוז גבוה של מים, או שיש בהם מים זמינים. עכשיו, הרשות רצתה כמובן שהפרעים יסגסגו, אז התחילה לספק להם מים בשקטות. והתוצאה היא שהנקבות במצב טוב, הן מתרבות אולי כל שנה או כל שנתיים, וממליטות, והמספרם הולך וגדל. עכשיו, החיות האלה, זה, אפשר לחשוב שהן יכולות לעשות, הן לא עושות שום בעיה, אבל ביתה מחמור כזה, חמור בר כזה, מפרק כזה, זה יכולה להרוג בן אדם. ועכשיו הם מתחילים להיכנס לכל מיני חוות... שיש בנגב, ועל יד מצפה רמון למשל, יש שם מקומות שמגדלים קרמים וכן הלאה, אז השאלה בפני עצמה, למה צריך להקים חווה לגדל קרם בהר הנגב, ושמיים מסיעים אותם, אני לא יודע, מהחרמון, זאת בעיה בפני עצמה, אבל החקלאים מאוד מתלונים, קיבלו אישור לעשות שם חקלאות, והנה, מפריעים להם. אז זאת בעיה של... עדיין אינה פתורה. החיות האלה, גדר רגילה בכלל לא מפריעה להן, הם עולים עליה, דוחפים אותם, מפילים אותם, נכנסים לכל מקום ואוכלים, וזאת בעיה, כן. אז אלה, זה מה שאני אמרתי לגבי שהוכנס מארץ, זה הפרש שאתם רואים בצד ימין, ובצד שמאל זה חמור אחר, שעדיין ישנו, אמרתי, במזרח אפריקה, שהוא נקרא רוד. דרך אגב, פראין, יש בעולם, גם במקומות אחרים, יש בהודו שמורה גדולה שיש בה פראים, יש באפגניסטן, בפקיסטן, ובמרכז אסיה ישנם פראים, הם חיים באזורי ערבה גדולים. שקופית הבאה. ואיך היו צדים? היו צדים בכל מיני שיטות, עם, על יד מקומות מים, עם רומחים או עם קשתות וחיצים, אבל הנה אתם רואים כאן שיטה, שהיא מקובלת מאוד לא רק במזרח התיכון, אלא אפילו בצפון אמריקה, היו האינדיאנים צדים בפלו בשיטה דומה. אתם רואים כאן, זה צילום של משהו שנקרא אפיפון. למה זה נקרא אפיפון? כי במלחמת העולם הראשונה, הבריטים שלטו מצד אחד בתעלת סואץ, ומצד שני בבסרה, בעיראק. ומטוסים קלים היו מעבירים דואר ממקום אחד למקום שני, היו טסים מעל המדבר הסורי, מעל ארץ ישראל והמדבר הסורי, והטייסים שמו לב שהם רואים משולשים גדולים במדבר, משולשים שהזרועות שלהם יכולים להיות באורך 10 קילומטר אפילו, 15 קילומטר, והם יוצרים מין משולש גדול שמתאסף לתוך גדרה. אתם רואים איפה שעומד האיש הזה,
יש כאן גדרה שהיא נרסה כמובן. אתם רואים שכל הגדר הזאת, כל הסוללה הזאת, זה בסך הכל סוללת אבנים לא מי יודע מה גבוהה, אבל הצייד במקרה הזה נעשה בצורה פשוטה. הציידים, כמה ציידים רואים נניח עדר של צבעים או עדר של פראים, אז הם מתחילים להתקדם אליהם בצורה שהם פרוסים בשורה, והחיות מתקדמות בלי להביל אותם. החיות מתקדמות, מתרחקות, מנסות להתרחק מבני אדם, אבל הן נתקלות בגדרות האלה. הן יכולות בלי שום בעיה לעבור את הגדרות האלה בקפיצה אחת, בעיקר בחלק המרוחק, שהוא מאוד נמוך. אבל הגדר מכוונת אותם, והם הולכים לאט לאט לאורך הגדר, שהולכת ונעשה גבוהה לקראת הגדרה הזאת שבקצה. שם מחכה להם בן אדם שעם חבל, אחרי שהם נכנסו לתוך הגדרה, הוא מושך מחסום, סוגר אותם, ואז מתנפלים עליהם והורגים אותם. בצורה כזאת, היו צדים הרבה מאוד חיות. אחת החיות שהיו צדים הכי הרבה, היה מין של צבי, שבארץ לא היה כנראה אף פעם, אבל היה קיים בערב, בעבר הירדן, שנקרא צבי פרסי, או במדעית גזלה סובגוטרוזה. והחיות האלה, שהם הצבעים היחידים שממליטים שני אופרים, אתם יודעים, בשיר השירים כתוב, שני שדייך כשני אופרים תאומי צביעה. ובארץ חוקרי התנך תהו על הדבר הזה, כי הצבעים שבארץ, שני המינים שממליטים, שחיים בארץ, ממליטים רק אופר אחד, אז מה זה? שני שדייך כשני אופרים תאומי צביעה. אבל אבותינו הכירו את ה... הלא היו שלושה שבטים שחיו בעבר ירדן, הכירו את הצבי הזה, הצבי הפרסי, וידעו שצבעים האלה ממליטים שני אופרים. בקיצור, אהרוני, אותו אהרוני שהזכרתי שהיה צד את הדובין בחרמון, הוא היה פעם עד לצד הצבעים האלה הפרסיים, והוא מתאר איך מבריחים עדר של מאות צבעים לתוך מכלאה כזאת, או לפעמים הם עושים את זה שהפיפון נגמר במצוק קטן, ואז הצבעים בורחים ונופלים מהמצוק ונהרגים. זה מה שהיו עושים האינדיאנים עם התאוים, עם הבפלו בצפון אמריקה. ואז מתנפלים עליהם, שוחטים אותם ואוכלים אותם, כי מי שנפל ומת הוא לא קשר בשבילם, צריכים לשחוט אותו כדי שהוא יהיה קשר. בקיצור, הוא מתאר את זה, וככה היו צדים באפיפונים, יש בארץ אפיפונים, יש בירדן, יש בסיני, ויש בהרבה מקומות אחרים בעולם, במרכז אסיה ועוד. שקופית הבאה. ובזה גמרנו את היונקים שהושמדו, היונקים הגדולים, היו בארץ גם יענים, מזן מיוחד שהיה במזרח התיכון, והירדן, היען האחרון שנראה באזור שלנו, הוא היה בעצם גופה שנגרפה בשיטפון בנחל זרד בדרום ים המלח, זה נחל גדול שזורם בממלכת ירדן לים המלח, בשנת 1960, אבל ביצים יבשות של יענים, קליפות ביצים, כלומר, של יענים, נמצאו בחוף תל ברוך על יד תל אביב, ותיארכו אותם ללפני 800 שנה בלבד. כלומר, יענים החזיקו מעמד די הרבה זמן, וגם בודנהיימר, אחד הזואולוגים הראשונים בארץ, מתאר שהיו מוכרים אורות של יענים בשוק בבאר שבע בשנות ה-30. אז אלה חיות שהושמדו גם כן כאן, ורצו גם אותם לשחרר, אבל זה... לא עשו את זה, ומוטב שלא עשו את זה, כי הם יכולים לאכול את האות וכל מיני חיות אחרות ולגרום נזקים ניכרים. הלאה. ומין אחד של זוחל שנכחד מן הארץ בגלל אדם, זהו התנין, תנין היאור, שצריך להגיד שמצאו שרידים של תנינים בבקעת הירדן מלפני מיליון שנה, וגם במקומות אחרים פה ושם, אבל אז, מאז מלפני מיליון שנה או כמה מאות אלפי שנים, ועד לפני בערך 3,000 שנה, לא מצאו בכלל שרידים של תנינים בארץ. אז חושבים שהתנינים שחיו בנחל התנינים, שהאחרון שבהם ניצוד בראשית המאה ה-20, על ידי איזה גרמני אחד, צייד גרמני מחיפה, אלה תנינים שבעצם הובאו לצורך מאבקי גלדיאטורים בחיות בר על ידי הרומי. ושחררו אותם, או שהם ברחו והגיעו לנחל התנינים, והחזיקו מעמד שם עד המאה ה-20. אבל הם כאמור הושמדו. הלאה. אז עד כאן ראינו את החיות שהושמדו בעבר,
ונעלמו מן העולם. אבל ציד על חיות בר נמשך בארץ גם כיום, עד היום הזה, אבל על ידי קבוצות אוכלוסייה אחרות ממה שאני תיארתי קודם, אבל עכשיו כבר 8:50. אז אולי נפסיק כאן, ואם יש למישהו שאלה. סיגלית. אפשר, כן, אם יש למישהו שאלות, אז אפשר לשאול עכשיו, או לכתוב בצ'אט, או להוציא את עצמכם ממיוט ולשאול. דני שאל מקודם אם יודעים איך אומרים עפיפון בערבית, אני חשבתי שאומרים תיירה. אבל... לא, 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 זה, הם תיארו את זה, הטייסים עצמם כתבו שזה מזכיר להם עפיפונים שהם היו מטיסים באנגליה בילדותם, אני לא מתאר לעצמי שהטייסים האלה ידעו ערבית או... הם קראו לזה, הטייסים האלה שהיו בשירות, זה אותם טייסים טסו. הייתה יחידה מיוחדת שהייתה מעבירה את הדואר, והם תיעדו את זה מן האוויר, ואז באו ארכיאולוגים בריטים וחפרו שם, ומצאו שרידים של עצמות. היום חוקרים את זה, חוקרים ישראלים, בעיקר באוניברסיטת חיפה, גיא בר-עוז ואחרים, וזו תופעה מאוד ידועה. שאלה אם אפשר? כן. שלום יורם, תודה על ההרצאה. אנחנו חווים בשנים האחרונות ריבוי עצום של מיני עופות פולשים, כמו מיינות הודיות ודררות. האם תוכל להגיד כמה מילים על זה? זה חלק מסדרת ההרצאות על השינויים בעולם החי, שאם תהיה לכם ולי סבלנות, אז אולי נגיע גם לפרק הזה. אבל אתה צודק בהחלט, יש בארץ כ-20 מינים חדשים במרכאות של עופות שהגיעו ארצה, חלקם הגיע בכוחות עצמם כמו העורב ההודי, וחלקם הגיעו על ידי בני אדם, או ששוחררו בכוונה כמו המיינה ששוחררה כנראה בכוונה, או שברחו מגני חיות או ממגדלים כמו למשל הדררה, והמיינה הזאת זה רעה חולה, זה ציפור שידועה כציפור מזיקה ביותר, בכל העולם, לכל מקום שהגיע, הכניסו אותה להרבה מקומות, בני אדם הכניסו אותם להרבה מקומות, הם מתחרים בעופות המקומיים, הם גונבים מהם מזון, הם גונבים מהם מקומות כינון, הורגים גוזלים, שוברים ביצים של ציפורים אחרות שמקננות במקומות שהם רוצים לקנן, וישנה הערכה של חוקר אחד מהטכניון, אסף שוורץ, שחקר את המיינות באזור הירקון, הוא טוען שבעשר השנים האחרונות גודל אוכלוסיית המיינות בירקון, בפארק הירקון, עלה פי 8, ובמקביל מספר ציפורי השיר המקומיות שהיה בעבר קטן במידה ניכרת. ואת הדבר הזה מדווחים בכל מקום שהגיעו מיינות. בכל מקום שהגיעו מיינות, יש ירידה בגודלי האוכלוסייה של הציפורים הקטנות שישנם באותו אזור, במקביל לעלייה במספרי המיינות. שאלה. כן. למשל לגבי המיינות, שנניח אין להם אויבים, מתי זה מגיע לאיזה שיווי משקל, ההתרבות שלהם? אני חושב שמבחינת המיינות, אם היו שואלים אותם, זה היה מגיע לשיווי משקל, כאשר הם היו, כבר לא היה כדאי להם לרדוף אחרי ציפורי שיר קטנות, כי מספרם יהיה כל כך קטן, שכבר הלכו לחפש מזון אחר. אבל אני מאוד מקווה שאנחנו לא נגיע למצב הזה. רשות שמורות הטבע, דרך אגב, אתם יודעים, בארץ, בגלל פרופסור מנדלסון המנוח, שהיה מורה שלי, שהוא היה אבי שמירת הטבע בישראל, כל מיני החולייתנים בארץ, חוץ ממינים בודדים שהוכרזו כמזיקים, כמו למשל חולדות, עכברי בית, עורבים אפורים וזה, הם מוגנות. ולכן המיינות, אפילו שהם לא ציפורים של ארץ ישראל, לפי החוק, עד לפני חצי שנה הם היו מוגנות. היה אסור לעשות להם שום דבר. לפני חצי שנה רשות שמורות הטבע הבינה שזו שגיאה, והסירה מהם את ההגנה. היום מותר לאנשים להרוג מיינות, להרוס סכינים שלהם, לעשות בהם מה שרוצים. ואני מאוד מקווה שתימצא דרך לתפוס מה שיותר מיינות, ולהעביר אותם לעולם שכולו טוב במקום אחר, לא לפני כדור הארץ, אלא לאיזה כוכב שיש בו גיהנום, ושם אני יוכלו לבלות את זמנן באופן חופשי, ואנחנו ניפטר מהם.
בשאלה על העפיפון, אני התכוונתי איך קראו הבדואים, או איך קוראים לזה הבדואים בנגב, בערבית, אבל... מה איך הבדואים? לא הבנתי. השאלה היא איך הבדואים בנגב קוראים למה שהבריטים קראו לו עפיפון, איך הבדואים קוראים לו? אני לא יודע אם הבדואים שנמצאים בארץ, שהם כבר לא צדים בצורה כזאת, הבדואים שנמצאים היום בנגב צדים בשיטות הרבה יותר מתוחכמות, יש להם כלי רכב על 4x4, יש להם נשק לא חוקי, כפי שאתם יודעים, הם שודדים את בסיס צאלי מדי פעם בפעם, מכל מיני ציוד מתוחכם, והצבא לא מעיז לעשות להם שום דבר, ובנגב לי דין ולי דיין, הבדואים הם משתוללים, וחלק מזה זה אשמת מדינת ישראל שהזניחה אותם כל כך הרבה שנים. אבל זה פרשה בפני עצמה. אז ככה שאני לא חושב שאפשר לשאול אחד מהבדואים שישנם היום בארץ, איך הם היו קוראים לזה בעבר. אוכלוסיית הבדואים שהייתה חיה בדרום הארץ והייתה כזאת, שאני אומר דרום הארץ כוונתי לא לנגב הצפוני, אלא לנגב הדרומי, היו שבטים של בדואים שהיו זורעים חיטה, למשל, בבקעת עובדה. או בבקעת צניפים, הם היו עושים את זה, והם בוודאי הכירו את זה. אבל אני לא יודע אם מישהו שאל אותם, אני לא זוכר שראיתי שם, איך קראו הבדואים המקומיים לעפיפונים האלה, אבל הם הכירו את העפיפונים, בזה אין שום ספק. כי בירדן השתמשו בעפיפונים האלה עד אחרי מלחמת העולם הראשונה. גם אחרי שנגמרה מלחמת העולם הראשונה, הבדואים המשיכו לצוד בעפיפונים, בעיקר צבאים. אני דני גבר, במקור מבית וגן. אני אומר, אני לא שומעת. כן? את שומעת, סיגלית? אני שומעת, אז תגיד, ואני אגיד בכל רם יותר. לא, אני במקור שאלתי אותך על פיניה. דני מזכיר שהוא זה ששאל אותך לגבי פיניה אמיתי, אם אתה מכיר. הנה אמיתי לא צד חיות. מה אמרת? פיני, עד כמה שידוע לי, מעולם לא צד חיות, הוא אדם מאוד נחמד, שיש לו תרומה גדולה להפצת הידע הזואולוגי בארץ. כן. אני כילד אספתי עבורו עקרבים. כן. הוא כתב ספר על עקרבים. הוא גם המציא את השיטה לחליבה של עקרבים. כן, אני אומר, כן. אבל אני לא חושב שזה שייך להשמדת חיות, כי הוא לא עסק בזה. סבא, לי יש שאלה. יש ניסיון כלשהו להחזיר גם את האריות, או הדובים, או כאילו את הנמרים, את הצ'יטה, את החיות הטורפות יותר? גיורא אילני, שהיה אדם בעל ידע רב ואיש שדה מצוין, וגם עקשן גדול, והיו לו כל מיני רעיונות, אז אחד הרעיונות היה להכניס גם את הטורפים. אומרים, אנחנו מכניסים פראים ורעמים ואיילים, רחבורים, אז מישהו צריך לפקח על גודל האוכלוסייה, נכניס גם טורפים, נכניס דובים, אריות הוא לא דיבר, צ'יטות, אבל משרד החקלאות, שרשות שמורות הטבע הייתה צמודה אליה הרבה מאוד שנים, זה היה בתוך המשרד, במשרד החקלאות, משום מה, הם לא כל כך אהבו את הרעיון הזה, והם אמרו, נו, ומה יהיה? יתחילו החיות האלה לגרום נזקים לחקלאות, יתחילו לטרוף אנשים. טוב, היום בספיפות האוכלוסייה האנושית, שגם עליה צריך לפקח, אני לא יודע אם איזה משרד ממשלתי היה מסכים להכניס צ'יטות, צ'יטות גם לא אוכלות בני אדם, אבל דובים יכולים לפקח על גודל האוכלוסייה האנושית, אבל הם לא עושים את זה בצורה יעילה. הם הורגים מדי פעם ברומניה, למשל, הורגים מדי פעם איזה ילד, או לפעמים אדם מבוגר, אבל אי אפשר להתייחס לזה כמשהו שיכול להביא תועלת. אז אני לא חושב שמישהו ישחרר פה דובים או אריות או צ'יטו. הארץ נעשית יותר ויותר צפופה. אני הייתי שמח שיהיו פה חיות בר, יותר מ... כמות האדם שישנה פה, אבל מה לעשות? אני בדעת מיעוט. ובנימה אופטימית זו, נראה לי שהגענו לסוף הזמן, אז תודה רבה, וההרצאה הבאה תהיה המשך של ההרצאה הזו ביום שני הקרוב בשעה 10. תודה, ולהתראות. תודה.
להתראות.